טוב, אז ברוכים הבאים לאירוע לייזר. זה אחד מתוך סדרה של אירועים שמתקיימים ברחבי העולם, במקומות שיש בהם אמנות ומדע, ואנחנו מארחים את לייזר תל אביב, ששותפים לו זה מוזיאון ננו, המוזיאון לאמנות ולמדעי הננו על שם פטר, שנמצא בתוך המכון לננו-טכנולוגיה בין המעבדות, באוניברסיטת בר אילן, והשותף השני זה אוניברסיטת תל אביב, ומלבד היותנו גוף שמניע את אירועי לייזר, אנחנו גם שותפים לפסטיבל טרנסמיט, לאמנות ומדע, שיתחיל באוקטובר, או יפרוץ באוקטובר, הגרסה הקודמת. המהדורה השנייה שלו. המהדורה השנייה שלו. מתקיים בדיוק באוקטובר השנה. מתקיים באוקטובר השנה בלייב, ולא בזום כמו שהיה בפעם הקודמת. וזה פסטיבל שמציג שיתופי פעולה בין אמנים לבין מדענים, חלקם שיתופים ותיקים, חלקם שיתופים חדשים שהיום נחשוף אחד מהם שהוא ממש מתבשל זה עתה, כשהמטרה היא ששיתופי הפעולה האלה יהיו לא רק מפגש נעים בין אומן למדענית, אלא גם איזושהי דרך למחשבה משותפת, כשהאידאה זה מחקר טרנס-דיסציפלינרי, זאת אומרת מחקר שמייצר שדה ידע חדש, וכל השלבים שגם בדרך, המחשבה על מה קורה כששני תחומי ידע יצירתיים נפגשים ביחד, היא מרתקת אותנו ומובילה אותנו ואת המוזיאון למקומות חדשים. אז אנחנו מאוד מאוד שמחים, קודם כל נציג רגע את הצוות המארגן, שרונה פלורסהיים, קוריאוגרפית, ששותפה לכל מה שהצגתי עד עכשיו, מעמותת הכוריאוגרפים, נכון? זה הגוף שעומד מאחורייך, ופרופסור תומר וולנסקי, מהפקולטה לפיזיקה באוניברסיטת תל אביב, והיום אנחנו מאוד מאוד שמחים לארח אצלנו את פרופסור גלית שוחט אופיר, מהפקולטה לביולוגיה באוניברסיטת בר אילן, שהיא גם חלק ממכון הננו, היא ממש יושבת קומה מעל המוזיאון, אז היא יכולה כל הזמן להשקיף על מה שמתרחש במוזיאון, וניצן לדרמן, שהיא רקדנית, אבל גם כוריאוגרפית, וגם חוקרת גוף ותנועה, ועוד דברים שנשמע בהמשך היום. וגלית וניצן נפגשו אצלנו במוזיאון, כשניצן באה לבקר את גלית במעבדה שלה, והמפגש הוא העלה ניצוצות, ואולי בגלל זה המפגש נקרא Sparks Will Fly, זה שיתוף פעולה שיוצג בפסטיבל הקרוב, אז היום אנחנו ממש תואמים טעימה קטנה, ואתם מוזמנים לראות את השאר באוקטובר. אז אולי נתחיל מהמקום שבו קרה המפגש הראשון במעבדה של גלית. אז ערב טוב לכולם, כיף לראות את כולכם. נשתף רגע מסך. רואים את המסך שלי? נראה כאילו עוד רגע נראה, כן. מעולה, טוב. אז אני אתחיל עם איזושהי ככה הקדמה, סיפור שמשתף אתכם במחקר שלנו ומה שמעניין אותנו. אז ככה כדי להיכנס לעניינים, אני אשאל אתכם, אם אי פעם יצא לכם לחשוב מדוע עגלת הקניות שלכם נראית אחרת לחלוטין, אם נכנסתם לסופרמרקט רעבים, או אחרי שאכלתם תקלה, או אחרי שאכלתם ארוחה גדולה.
אז התופעה ההתנהגותית הזאת היא מבוקרת על ידי מוטיבציה, שהיא נושא המחקר של המעבדה שלי. אז בואו נדבר כמה מילים על מה זאת מוטיבציה. מוטיבציה היא ייצוג נוירונלי במוח של צרכים פיזיולוגיים כמו רעב, צמא והצורך להזדווג, שהם מבקרים התנהגויות מכוונות מטרה שנועדו להשיג מזון, מים והזדווגות מוצלחת. והתפקיד של המוטיבציה זה לא רק לבקר באופן פשטני את הפעולות שאנחנו עושים, אלא לקבוע מתי, באיזה עוצמה ולמשך כמה זמן אנחנו עושים את זה. והדבר הזה הוא סופר קריטי לבעלי חיים שנמצאים בטבע, שאין להם סופרמרקט ליד הבית או מקרר נגיש, והמוח שלהם צריך באופן תמידי לעשות אינטגרציה בין המצב הפיזיולוגי שלהם, לבין הסיכוי להתערף, תחרות על משאבים, ואת כל הדברים האלה כדי לשרוד בסופו של דבר ולהתרבות. וזאת הסיבה שהמנגנונים במוח שמבקרים מוטיבציה ותגמול התפתחו מאוד מוקדם באבולוציה, והם שמורים מאורגניזמים מאוד פשוטים ועד בני אדם. ברגע שהמטרה מושגת, למשל שאנחנו רעבים ובסופו של דבר אנחנו אוכלים, אז נכנסת כאן לפעולה במוח מערכת נוספת שמצמדת את ההתנהגות לתחושה של הנאה. המערכת הזאת במוח נקראת מערכת התגמול, והתפקיד שלה זה לחזק באופן חיובי את ההתנהגויות האלה שהן נחוצות להישרדות מיידית, אז ההתנהגויות שקשורות באכילה, שתייה, וגם הישרדות ארוכת טווח של המין כולו, כמו הזדווגות וטיפול בצאצאים. אז בואו נדבר רגע על איך המצב הפנימי שלנו, איך המוטיבציה משפיעה למשל על מידת העונג. אבל לפני זה, למען האמת, אני אתחיל מנקודה אחרת. אני רוצה להדגים לכם איך רמת המוטיבציה היא משפיעה על הרגישות שלנו לסיגנלים חושיים שחוזים את הגעת התגמול. קרה לכם אי פעם שהייתם סופר רעבים ונסעתם בכביש וכל שלט בדרך היה נראה לכם כמו שלט שמצביע על ארומה? אז כשרמת המוטיבציה עולה, או למעשה כשיש ייצוג במוח של רעב, אנחנו הרבה יותר רגישים לסיגנלים שחוזים את ההגעה של האוכל, כמו לריח או לצליל שמזכיר לנו חוויה שבה אכלנו משהו טעים. הדבר השני, אנקדוטה שהיא רלוונטית לדעת, זה שרמת המוטיבציה היא משפיעה גם על הערך של התגמול. אז אם אנחנו חושבים למשל על איך זה, עד כמה זה מענג או כיף לאכול כשאנחנו למשל אחרי צום ארוך, נכון? אז אפילו אוכל שהוא רוב הזמן נראה לנו משעמם, הוא משהו שאפשר לפנטז עליו. והאנקדוטה השלישי שאני רוצה לספר לכם בהקשר של תגמול ומוטיבציה, זה שסמים, כמו למשל אלכוהול, פועלים במוח באותו אופן כמו התגמולים הטבעיים, כמו אוכל וכמו למשל סקס. טוב, אז רוב המחקרים בתחום שמנסים להבין את הנוירוביולוגיה, את המנגנונים מאחורי מוטיבציה במוח, מתייחסים למוטיבציה כאילו היא מצב בינארי, כאילו מצב של שחור ולבן, מאחר שזה בתור ביולוגים הרבה יותר קל לנו לחקור את הקצוות. בעוד שבפועל החיים שלנו מתרחשים כאן באזור הזה האפור שבו הדחף מצטבר כדי להכתיב התנהגויות שהן הדרגתיות. ולמרות שהדרגתיות או גרדיאנט למעשה זה מאפיין מאוד בסיסי של מוטיבציה, אנחנו יודעים ממש מעט על המנגנונים שעומדים מאחורי ההדרגתיות. וזה למעשה בשנים האחרונות הפוקוס של המחקר שלנו, לנסות להבין איך זה עובד במוח. ההבנה של המנגנונים האלה, מעבר לזה שזו תופעה מעניינת, היא חשובה גם כדי להבין תסמונות בבני אדם שבהם יש חוסר התאמה בין הצורך הפיזיולוגי לבין ההתנהגות. למשל, כמו בהפרעות אכילה, שבהם מידת האכילה היא או מעל או מתחת לצורך הפיזיולוגי. את ההשראה לשאלה הזאת, או למחקר הזה, למעשה קיבלנו מאיזשהו מודל קונספטואלי שהציע אותו קונרד לורנס,
שהוא זוכה פרס נובל בערך לפני 50 שנה, והוא הציע שהדחף, באיזשהו רעיון שמנסה לחשוב איך זה נראה כדי למצוא דרכים אולי לחקור את זה, שהדחף מצטבר כמו איזשהו נוזל במיכל, ויוצר למעשה לחץ הידראולי, שבסופו של דבר כשיש סיגנל חושי שצופה את הגעת התגמול, המים במיכל משתחררים, ועוצמת הפעולות וכמות הפעולות היא למעשה תלויה בכמות המים במיכל. ולמרות שהוא הציע את המודל הזה לפני 50 שנה, אנחנו עדיין לא יודעים אם יש איזשהו מנגנון במוח, איזשהו מנגנון מולקולרי או ביולוגי שמשהו באמת מצטבר בתוך נוירונים ככל שהדחף עולה. אנחנו לא יודעים אם יש פקטור כזה, ואם קיים פקטור כזה, אם הוא משותף לכל סוגי הדחף, ואנחנו גם לא יודעים איך הוא יכול לייצר או להיות מתורגם להתנהגות הדרגתית. וזה למעשה מה שאנחנו מחפשים בשנים האחרונות, ואנחנו מאמינים שכשנגלה את המנגנונים האלה, זה יאפשר לנו לפתח תרופות עבור תסמונות שבהם יש חוסר התאמה בין הצורך לבין התגובה בפועל. עכשיו, בתור נוירוביולוגים, המטרה הסופית שלנו היא להבין איך המערכות והמנגנונים שמאבדים מוטיבציה בתגמול במוח עובדים. ראשית, כי זה מעניין אותנו להבין איך מוח האדם, שזה אחד מהמנגנונים הכי מופלאים שקיימים, איך הוא עובד, וזה אחד מהאתגרים הכי גדולים שעדיין קיימים בעיניי בביולוגיה, אנחנו רוצים לפצח את זה, אבל שנית, כי אנחנו רוצים לפתח כלים ודרכים מדויקות לטפל בשלל של תסמונות שקשורות בתפקוד לקוי של המערכות האלה, כמו סכיזופרניה, הפרעות אכילה, התמכרות ואפילו אוטיזם. ואחת מהמגבלות שלנו בתחום זה שהטיפול הנוכחי שקיים למרבית התסמונות האלה מתייחס אל המוח, כאילו המוח הוא איזשהו שק של כימיקלים, ויש איזושהי בעיה של חוסר איזון גלובלי במוח, והטיפול הוא בהתאם. אז התרופות שקיימות הן מתייחסות לתסמונות שהן מורכבות ונובעות ככל הנראה מתפקוד לקוי שמעגלים נוירונליים מאוד ספציפיים, כאילו זה בעיה גלובלית, כאילו המוח זה יחידה אחת, וכדי להרגיש את הפער הזה, אז אני אתן לכם אנלוגיה שהיא באה מעולם אחר. אז למשל אם חסר לכם שמן מנוע, אתם נכנסים למוסך, והמוסך פותח את מכסה המנוע, לוקח את בקבוק השמן, ושופך אותו בכל המנוע, בתקווה שהטיפות, או חלקן יגיעו למקום הנכון. אז ככה אנחנו נמצאים בהרבה מאוד, כמעט בכל התחומים שקשורים לתסמונות שקשורות במוח. אז כדי לגשר על הפער הזה, אנחנו צריכים להבין מה לא תקין בתוך נוירונים מסוימים. וזה הרבה יותר מורכב לנסות להבין את זה כשאנחנו חושבים על המוח האנושי, מכמה סיבות. אחד, המוח האנושי הוא סופר מורכב, אז כדי ככה להרגיש מה רמת המורכבות, מספר הנוירונים שיש במוח של כל אחד ואחת מכם, הוא גדול יותר ממספר אנשים על פני כדור הארץ. ומספר החיבורים ביניהם, הסינפסות, הוא יותר גדול ממספר הכוכבים בגלקסיה. אז כדי לפשט את המורכבות הזאת, אנחנו עוברים לעבוד בחיית מודל, או בחיות מודל. עכשיו, אחד מהדברים שלאורך השנים חשבנו, זה שאנחנו עדיין חושבים, זה שהמוח האנושי הוא באמת תופעה מורכבת וייחודית, אבל הגנום שלנו לחלוטין לא ייחודי. אז למשל, 60% מהגנים שלנו אנחנו חולקים עם היצורים הקטנים האלה, שנקראים זבובי פירות, שיש להם בערך 150,000 נוירונים, מספר לא רחוק מאיתנו של גנים, ומחקרים של משהו כמו 100 שנה הובילו ל7 פרסי נובל ברפואה, מה שאומר שהמחקרים שהתגלו בזבובי הפירות האלה, שנקראים דרוזופילה, סופר משמעותיים למחקר, ויש להם פוטנציאל לגרום לפריצות דרך, ויש לנו בהם אוסף של כלים ממש מטורפים שמאפשרים לנו מניפולציה גנטית של גנים בודדים בתוך נוירונים בודדים, של הפעלה וכיבוי של נוירונים, ושיטות מאוד מאוד מתקדמות לאנליזה של התנהגות. אז עכשיו אני אספר לכם איך אנחנו, בכמה רגעים, איך אנחנו חוקרים נוירוביולוגיה של מוטיבציה בזבובים. אז קודם כל יש לנו מערכות שונות שמאפשרות לנו בצורה אוטומטית למדוד מוטיבציה והתנהגויות מוטיבציוניות, כמו למשל צריכת מזון או מים. אז יש לנו מערכות שבהן אנחנו יכולים להכניס זבובים בודדים, ואנחנו שמים פה בתוך אלקטרודה חשמלית מזון,
שהוא במקרה הזה הוא יכול להיות סוכר, שמרים, ובתוך ג'לי כזה שנקרא אגר, וברגע שהזבוב מכניס את החלק שלו כדי לאכול, האלקטרודה קוראת את הסימן הזה, ואנחנו יודעים שהתבצעה התנהגות של אכילה. אנחנו יכולים להסתכל גם על החיפוש אחרי מזון או אחרי מים, באמצעות מערכות שבהם אנחנו מצלמים את הפרטים השונים ומסתכלים ועוקבים אחריהם במרחב. אנחנו יכולים למשל לראות איך מוטיבציה אחת מתחלפת, או התנהגות מוטיבציונית אחת מתחלפת באחרת, למשל איך הצורך להזדווג מוחלף בצריכה של אלכוהול. אז יש לנו פה מערכות מאוד מאוד פשוטות שבהן אנחנו יכולים למדוד את העדפה של זבובים לצרוך מזון עם אלכוהול ואת המוטיבציה שלהם ואיך היא משתנה כתלות ברמות מוטיבציוניות שונות. ואנחנו משתמשים גם באוסף של כלים שבביולוגיה נקראים אופטוגנטיקה, שאלה כלים שמאפשרים לנו בצורה מאוד מאוד מדויקת להפעיל בצורה מלאכותית נוירונים מסוימים, על ידי זה שאנחנו יוצרים חיות טרנסגניות, אנחנו מבטאים בתוך הנוירונים שלהם שער, שהשער הזה הוא רגיש לאור באורך גל מסוים, וברגע שאנחנו מאירים את החיה באור באורך גל מסוים, השער הזה נפתח, בדרכו נכנסים יונים לתא שגורמים להפעלה מלאכותית. אז למשל אני אראה לכם תכף סרטון שמדגים איך אנחנו משתמשים במערכת של אופטוגנטיקה כדי ללמד זבובים שהם יכולים באופן וולונטרי להפעיל לעצמם נוירונים שגורמים להם לעונג, לחוויה של תגמול, לחוויה נעימה. אז אנחנו מבטאים את הכלי הזה באוסף של נוירונים שהם אחד ממרכזי התגמול במוח של הזבוב, ואנחנו נותנים לזבובים לבחור בין שתי אלקטרודות בחושך, הם רק הם נעים בחושך, וכשהם לוחצים, נוגעים באלקטרודה הזאת, זה מפעיל בצורה מלאכותית תאורה, שגורמת להפעלה של אזור התגמול במוח של הזבוב ולחוויה של עונג. ומשהו כמו תוך 30 דקות, הזבובים לומדים להבדיל בין האלקטרודה הימנית, שלא גורמת לשום דבר, האלקטרודה השמאלית שגורמת להם לחוויה של עונג, וכמו שראיתם פה בסרטון, בכל מגירה כזאת יש זבוב אחד שעושה לעצמו נעים. אנחנו יכולים להסתכל גם על התנהגויות מוטיבציוניות אחרות, כמו למשל תחרות בין פרטים, התנהגויות שקשורות בחיזור של זכר אחרי נקבה במטרה להזדווג, תחרות בין זכרים שזאת התנהגות תוקפנית, ואנחנו יכולים להסתכל גם להתנהגויות מורכבות יותר של איך פרטים מתנהגים כשהם נמצאים בתוך סביבה מורכבת שהיא סביבה חברתית, שבסביבה קבוצתית אנחנו מכניסים את הזבובים למערכות שבהם אנחנו מצלמים אותם, ויש לנו מערכות עקיבה שבכל רגע נתון עוקבות אחר כל זבוב ומפיקות הרבה מאוד אינפורמציה, והאינפורמציה הזאת משמשת אלגוריתמים של למידת מכונה, והיום בקלות אפשר לדבר על למידת מכונה כי כולם יודעים מה זה. למידת המכונה הזאת מאפשרת לנו לעשות אנליזה של התנהגות מורכבת בהמון המון סרטים בבת אחת, אז האלגוריתם הזה למשל מסוגל לזהות, במקרה הזה הוא מזהה כשהזבוב עוצר, כשהזבוב מנקה את הכנפיים שלו, תכף אנחנו נראה עוד התנהגויות שהם מחזרים אחד אחרי השני, רודפים אחד אחרי השני, נוגעים בפרטים שונים, וזה מאפשר לנו להפיק המון המון אינפורמציה, ובשעה שאנחנו עושים מניפולציה של הנוירונים והגנים שלהם. הדבר האחרון שאני רוצה להראות לכם, זה שמעניין אותנו להבין מה קורה בתוך נוירונים ספציפיים במוח. אז בשביל זה אנחנו צריכים טכנולוגיות שמאפשרות לנו להסתכל בתוך הנוירונים, ולהבין מה מתבטא בהם. אז כאן אנחנו מסתכלים על טכנולוגיה שפותחה על ידי חוקר, באוניברסיטת בר אילן שקוראים לו דוקטור שחר אלון, ואנחנו משתפים איתו פעולה. בטכנולוגיה הזאת מרחיבים את המוח ומרצפים את מולקולות ה-RNA, כולם יודעים מה אלה מולקולות ה-RNA מתקופת הקורונה, אז אני אקח אותנו אחורה בסרט, אנחנו מרחיבים את המוח, וברגע שאנחנו מסוגלים להרחיב אותו פיזית, יש לנו את היכולת מתחת למיקרוסקופ להיכנס ולראות מולקולות RNA בודדות במוח. אני אראה לכם סרטון של איך זה נראה, אז אתם רואים כאן כל אחת מהמולקולות הקטנות האלה, זה מולקולות RNA בתוך המוח, וכאן אתם רואים תאים או נוירונים למעשה, שהם חלק מהנוירונים שמבקרים את מערכות התגמול במוח של הזבוב, אנחנו יכולים לדעת איזה מולקולות RNA, איזה מולקולות RNA מתבטאת איפה, והאם זה נמצא בגוף התא,
באזור של השלוחות של התא, ולהסתכל איך משהו למעשה, איך המוטיבציה מצטברת. ואני אסיים עם זה שיש לנו כבר רמז אחד למנגנון אפשרי במוח שיכול לעשות את זה, וזה איזשהו חלבון שיש לו באופן טבעי את היכולת לעבוד כחלקיקים בודדים, או ליצור למעשה מה שאנחנו קוראים לו אוליגומר, מבנה מורכב שבו הרבה חלבונים נמצאים ביחד, ואנחנו חושבים, או התוצאות שלנו מראות שהמעבר הזה בין מצב מונומרי של חלבון בודד למצב של מבנה מורכב, הוא למעשה ההצטברות שאנחנו מחפשים, כי אם אנחנו לוקחים זבובים ואנחנו מרעיבים אותם למשכי זמן שונים, ואנחנו מודדים את ההתנהגות של האכילה שלהם, אז ככל שהם יותר רעבים הם אוכלים יותר. אבל אם אנחנו פוגעים ספציפית בנוירונים שמבקרים התנהגות של אכילה, ביכולת של החלבון הזה לעבור ממצב שהוא בו מונומר בודד למצב מורכב של אוליגומר, אנחנו מאבדים את ההתנהגות המצטברת, וכבר הם בהתחלה אוכלים מעט, ואז למעשה כבר אין קשר בין כמה הם רעבים לכמה הם אוכלים. אנחנו חושבים שזה אולי מנגנון ראשוני שאיתו אנחנו יכולים להבין את זה יותר לעומק. ועם זה אני רוצה לסיים ולהראות לכם את תמונה של הקבוצה המופלאה של החוקרים הצעירים שעובדים איתי, והם עומדים בצורה מדורגת, ולהודות לכם שהקשבתם לפחות לחלק הראשון, ואחר כך אני אשמח לשמוע גם שאלות, ונעבור לשמוע את החלק של ניצן. כן, אז ניצן, אולי אני חושבת שנתחיל מהתיאור שלך נכנסת אל תוך המעבדה. אני הקלטתי ולא הפסקתי לכתוב כשהיית שם, כי המפגש ביניכן היה מאוד מרגש ומלא ניצוצות, אבל בוא נשמע את החוויות שלך. כן. תודה, אז שלום וערב טוב. אני ניצן לדרמן. כשקיבלתי את ההזמנה משרונה להשתתף בפסטיבל, והתחלתי קצת לנסות לפענח במה גלית מתעסקת, אני חושבת שכן, בהתחלה לא ממש ידעתי למה אני נכנסת, אבל מהרגע הראשון המפגש שלנו במעבדה היה באמת סינכרון, חוויה של סינכרון מרגש. כל פעם מחדש אני מתרגשת מהתופעה הזאת שמתקיימת, באמת איך גופי ידע שונים, כשיש סקרנות משותפת, כשיש נקודת מפגש משותפת, יכולים באמת לייצר את התנועה הזאת בין עיסוק בנושא ספציפי לפילוסופיה שלמה, וחזרה להתעסק בנושא נקודתי וחזרה לפילוסופיה שלמה, ובאמת זאת הייתה ועדיין החוויה שלי ושל גלית ביחד סביב המחקר הזה, שהוא עדיין בהתהוות. בעצם המיילסטון הראשון היא הבכורה של הסולו, של מופע סולו מחולי, כוריאוגרפי, שאני עובדת עליו ממש עכשיו, עובדת עליו כבר כמה חודשים טובים. עכשיו אני נמצאת בבריסל בדיוק בסוף של תקופת רזידנסי כמעט אחרונה לקראת הבכורה. אני מגיעה מתחום של המחול העכשווי, שככה עם השנים הלכתי ונפתחתי אחרי עיסוק בפרפורמנס ובכוריאוגרפיה לאורך שנים, בוא נאמר שהסקרנות שלי לקחה אותי לתחומים שבאמת מתחילים להסתכל על איך הגוף בנוי ואיך הוא עובד, ובאופן הדרגתי לצלול ככה יותר ויותר לעומק של מההבנה האנטומית וביומכנית שיש לה קשר מאוד מאוד ישיר ובהיר עם הפעולה המאוד אינטגרטיבית הזאת שנקראת מחול, נקראת ריקוד, פעולה שגם מתקיימת בתוך הגוף שלי והחיבוריות של הגוף שלי, אבל כל המימד של התפיסה המרחבית והתנועה שלי במרחב והאינטראקציה החברתית הוא גם מאוד מאוד חזק, פעולה שיש בה אינטגרציה בין פעולה פיזית, דמיון, רגש, תחושה וחישה, והיום במקום שאני נמצאת אני יכולה לומר גם אינטואיציה
ריפוי ויצירת מציאות בעצם, יצירת מציאות מטיבה עבורי, עבור הסובבים אותי. המחקר שלי באנטומיה, פיזיולוגיה וביומכניקה לאט לאט הוביל אותי להתעסק בתחום של טיפול ותרגול סומטי, שנקרא גוף מחקר שנקרא Somatic Body, אחות קטנה של שיטה בינלאומית שקוראים לה Body Mind Centering, שבעצם חוקרת את מערכות הגוף השונות בצורה שנתמכת על ידי מידע מדעי ומחקרי, ומיד מתרגמת אותו לחוויה סובייקטיבית. זאת אומרת, הידיעה שהבנפיט, הרווח שיש לי מלהיות בקשר עם תחומי מחקר שונים, האם ואיך המידע הזה נהיה רלוונטי עבורי, משרת אותי, ולא רק שהוא משרת אותי, אני יכולה להתחיל לדווח על מה משתנה בחוויה שלי, מה משתנה בחוויה התפיסתית שלי, מה משתנה בתנועה ובהתנהגות שלי כשאני עושה את המעברים האלה למערכות גוף שונות. אז אני רוצה ככה כדי לחבר אותנו לזה, לנסות להדגים משהו. אחת הנקודות שריגשו אותי מאוד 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 מתחילת התהליך עם גלית, הייתה ההבנה שהאישה הזאת מתעסקת בטווח, במנעד, בתנועה מאוד מאוד רחבה שמתקיימת בנו כל הזמן, בהתנהלות שהיא ברמה תת-תאית ועד התנועה שהיא אינטראקציה חברתית והתנועה במרחב. והשיטה הזאת שאני עובדת איתה בעצם עושה בדיוק את אותו דבר. זה היה לי קצת קשה בהתחלה להסביר, והי, אני עושה בדיוק את אותו דבר, רק דרך תנועה, דרך חוויה, דרך דברים שאני לא יכולה להוכיח אותם אולי בשיטה המדעית, אבל אני יכולה לדווח עליהם בתור בן אדם, בתור סובייקטיב. אז כזה למי יכולה, אפשר לקחת רגע לעצום עיניים, או לקחת רגע להתרחק מהמסך, וככה לקחת נשימה עמוקה, ורק אפשר לשמוע את הקול שלי, אבל להעביר את תשומת הלב לתחושה הגופנית כרגע. כן, ישיבה או שכיבה או הליכה, חלקים מסוימים מונחים על משהו, חלקים מסוימים כנראה במגע עם האוויר או עם הבגדים. והתנועה של הנשימה מתקיימת מעצמה בעצם. כן, לגוף שלנו יש גודל מסוים, פרופורציה, שהתפתחנו, התהווינו לתוכה. וככה רק אפשר להעביר את תשומת הלב אולי באמת למנח שהגוף נמצא בו. למקומות שבהם לגוף יש מגע עם משטח אחר. והתחושה של המשקל, הלחץ של הגוף על משטח מסוים, רצפה, כיסא, ספה. והלחץ, או האנרגיה שחוזרת, בעצם בתוך נקודת המגע הזאתי, מהמשטח שנמצא במגע איתנו. זאת אומרת, אני נוגעת ברצפה, ובו זמנית הרצפה נוגעת בי. וככה, תוך כדי שאני אולי מעטה לתוך התחושה הזאת, שאולי זרה לי, ואולי מרגיעה אותי, ואולי מוכרת לי, אני רק אזכר בזה שאני עשויה, אנחנו עשויים ממאות טריליוני תאים שונים, תאים שונים בשכבה של האור שלנו, תאים שונים באיברים הפנימיים כמו תאי הכבד למשל, תאי עצב שחשים ויודעים לסמן מנח,
תפיסת מרחב, הלב שפועם, שמורכב כולו מתאים. הידיעה הזאת היא רק ההיזכרות הזאת, שגם אני, כמו שגלית אמרה קודם, גם אני עשויה ממספר תאים שהוא בלתי ניתן לתפיסה על ידי הקוגניציה שלי. אבל אולי יש לי יכולת לתפוס את הריבוי הזה דרך החוויה שלי, את האקולוגיה הזאת. ואז נחזור ככה לתחושה של הגוף כמכלול, אפשר אולי טיפה לשנות תנוחה או לזוז. רק נזכר שהגוף מונח כרגע על משטח מסוים שמונח על רצפה ועל אדמה, על כדור לכת, כוכב לכת, כדור ענקי שגם את הגודל שלו כנראה אין לי יכולת לתפוס או לתאר במילים, והכדור הזה חג סביב עצמו וחג סביב כדור שגדול ממנו, סביב שמש שגם היא נעה ברחבי החלל והיקום, והיא חלק מתוך איזשהו ככל הנראה מרחב אינסופי. והידיעה והאמונה שאולי אין לי את היכולת לתפוס ואין לי את היכולת לדעת איך זה משפיע עליי, להיות חלק מהמרחב הזה, אבל אני חלק מהמנעד הגדול הזה. ככה אפשר לחזור לכאן. זאת איזושהי טעימה קטנה לחלק מהכלים שעבדתי איתם, שאני עובדת איתם והשתמשתי בהם כדי שבעצם לעשות איזשהו תרגום למחקר של גלית, דרך הכלים שלי של עבודה סומטית וכוריאוגרפית. כשלקחתי את המידע הספציפי שקשור במוטיבציה, בדחפים, בצרכים בסיסיים, לתוך העבודה שלי הכוריאוגרפית, וככה נעתי איתם, רקדתי איתם, לי יש את הבנפיט כל הזמן לנוע בין ידע שהוא יותר ספציפי וקונקרטי, לבין פשוט לרקוד ולזוז בלי בהכרח לדעת מה אני עושה, אלא לסמוך על התת מודע שלי, שיעזור לי לברוא דימויים דמיוניים ואמנותיים. ניתן, את יכולה לתת לנו אולי דוגמה ספציפית של מוטיבציה שגלית הזכירה, או איזושהי תנועה של זבוב שניסית אותה במעבדה המחולית שלך? כן, אז מה שעשיתי באמת הייתה לי פעולה בשני מישורים. קודם כל לקחתי ממש את הווידאו הקצר שראינו, הצבעוני במצגת של גלית, הקידוד של הפעולה של הזבובים היא ממש פעולה כוריאוגרפית. יש להם ממש קידוד של הליכה קדימה, הליכת הקרב, שזאת הליכה הצידה, קפיצה, תנועות שונות של הכנפיים, כן, בין אם זה תנועה של כנף אחת, או תנועה של שתי הכנפיים, זה בעצם התרגום לגפיים העליונות, והפעולה של גרומינג, של הניקוי של הראש, של המחושים, של הכנפיים ואחר כך של הרגליים. לקחתי ממש את כל הפעולה הזאת ויצרתי לעצמי איזשהו מתווה מרחבי שבו אני נעה, והיום הוא מתקיים לאורך כל העבודה. המישור השני שעבדתי עליו היה באמת דרך החוויה הסובייקטיבית המאוד מאוד אישית שלי, העבודה הזו של עבודה עם דחפים, שהצורך העיקרי שעלה עבורי הוא באמת הצורך להתחבר לאורגניזם אחר, כן, הצורך להיות בקשר
הצורך להיות בקשר חברתי שעלה. וככל שעבדתי עם הדימויים האלה, הגוף שלי ברא וגילה כל מיני דמויות. בהתחלה לא כל כך ידעתי מה אני הולכת לעשות איתם. ולאט לאט כשהמשכתי להישאר ולעבוד איתם בסטודיו, הם ממש התגלו כמו מין ארכיטיפים נשיים, שהגוף הספציפי שלי מגלם, שממש חושפים או חושפו בפניי כל מיני התנהלויות, ממש התנהלויות חברתיות נשיות. אני רוצה להראות לכם וידאו ותמונות, כדי שתהיה לכם איזושהי דוגמה. היצור הראשון שהגיע היה יצור שהיום נקרא יתי. אתם רואים את המסך שלי? אוטוטו. רואים, כן. רואים? רואים. אז הדמות, לדוגמה הראשונה שהופיעה, הייתה באמת היתי הזאת, דמות שהיא מכוסה כולה, לובשת הרבה מאוד שכבות, כמו מין מפלצת קרח, שממש מגלמת צרכים קפואים, דחפים קפואים, כמו שגלית הסבירה קודם, הפילטר הזה, שאנחנו רואים או לא רואים דרכו את המציאות, שבאמת יש צורך שפשוט לא בא על סיפוקו לאורך זמן. עוד דוגמה לארכיטיפ שפשוט הופיע, הייתה הדמות הזאת, כן? שנקראת היום הפינאפ נינג'ה, כן? דמות של איזושהי נינג'ה אלימה, שנעה בין אגרסיה מודחקת, תנועה לוחמנית, לבין תנוחות פינאפ שאנחנו מכירים מה-50s. כשקצת חקרתי יותר את הארכיטיפ הזה, גיליתי שגם בתרבות היפנית יש דמות שנקראת יוקי אונה, הדמות הזאת, יוקי אונה, שהיא באמת איזושהי דמות של
לוחמת קרח, אשת קרח, או מלכת קרח פתיינית, שמפתה גברים בזכות המיניות שלה, ואז רוצחת אותם. ואז משתמשת באלימות כדי לרצוח אותם ולהתנקם מהם, כן? לאורך היצירה כמובן מופיעים עוד ארכיטיפים שונים, כן? של דמות שנקראת ההמינג בירד, ואני גם בביטוי שלי בתור בן אדם מתגלה בעבודה הזאת, שבעצם הכוריאוגרפיה של הזבובים נמצאת שם בתור איזושהי שכבה שחוזרת על עצמה, כאשר הארכיטיפים משתנים ועוברים כמו מין מדור לדור. כן, אני חושבת שאני אסיים כאן לעכשיו, ובטח עם שאלות שיעזרו להבהיר עוד. תודה רבה. אולי נחזיר רגע את התנועתיות לגלית. גלית, כשאת רואה בעצם שכבה שנייה, משהו שנלקח מתוך הזבובים, עבר טרנספורמציה לתנועה ולפרשנות של ניצן, מה את רוצה לשאול אותה על התנועות האלה, או על החוויות האלה? אז ראשית אני נפעמת מהיכולת האינטואיטיבית של ניצן להתחבר לתחושות הסומטיות ולייצג בצורה כל כך מדויקת, גם בשפה וגם קונספטואלית, דברים שלי לקח זמן להגדיר אותם או לשים אותם על הנייר ולהגיד שאנחנו חוקרים. אז זה כאילו שיחה עם ניצן היא תמיד מדהימה אותי בחוכמה שלה וביכולת שלה לראות את התהליכים המורכבים. האמת היא היו לנו כבר כמה סשנים שבהם יצא לי ככה לטעום או לראות את העבודה של ניצן לפני שהיא דיברה במילים את מה עומד מאחורי הארכיטיפים. והיום, כשאני מבינה שאחד מהמוטיבים הכי מרכזיים הוא המוטיב של הדחף הבסיסי של להיות בקשר, של למצוא, של להיות באינטראקציה חברתית. אז אני רוצה לשאול את ניצן, איך זה מרגיש בשלב המאוד מאוד מוקדם, שככה, מה שדיברת עכשיו זה כמו סוג של בידוד, של חוויה קיצונית של להיות לבד. מה בא לידי ביטוי בנקודת המבט של הפרט, שאותו חווית בחלק מהיצירה? הרגשתי כמו, או הפכתי להיות היתי הזאת. זה מדכא. זו תחושה הכל רדום. תחושה שבעצם הזמן מאבד כל משמעות ליניארית. זאת אומרת, החוויה והתחושה שנכנסתי אליה בתוך המקום הזה של הבידוד והחוויה הזאת של צרכים מאוד בסיסיים שהם מדוכאים, שהם לא באים לידי ביטוי לאורך זמן, הייתה ממש חוויית נצח. זאת אומרת, אני חושבת שבגלל זה התחושה הזאת של דווקא היתי הזאת עלתה, של מין מפלצת מיתולוגית שהולכת בערבות קרח. אנחנו לא יודעים מאיפה היא מגיעה, אנחנו לא יודעים לאן היא הולכת, אנחנו לא יודעים בת כמה היא רק מתקיימת על המישור הזה של בידוד חברתי, קור ושקט. זה מרתק שחיברת בין החוויה של הבידוד החברתי לתחושת הזמן, כי יש מחקרים, לא שלי, אבל מחקרים שאני מאוד מאוד אוהבת, שמראים
לאינטראקציה חברתית יש תפקיד מאוד חשוב בסינכרון של השעונים הביולוגיים שלה. ושכשפרטים גדלים ביחד, גם פרטים שלא קוראים שעון כמונו, יש ביניהם הסכמה על מה השעה ביום, מבחינת הפעילות שלהם. ועוד שפרטים שמגדלים אותם בבידוד, הם כל אחד חושב שהזמן ביום הוא אחר. והתקשורת הזאת בין פרטים שמסנכרנים את האינטראקציה שלהם, שהיא סופר קריטית כדי שקבוצה תצליח, הסינכרון הזה הוא קריטי להישרדות של הקבוצה, היא מתווכת על ידי פרומונים. פרומונים זה חומרים כימיים שמופרשים מפרט אחד, נקלטים על ידי הפרט השני ומעבירים אינפורמציה. אז זה גורם לי לחשוב על ניסוי. וואו, זה נשמע נפלא. אני זוכרת שהצעת לניצן ניסוי להיכנס לסטודיו רעבה. כן. אז ניצן, את יכולה לספר לנו על החוויה בעקבות הצעת הניסוי הזאת? כן, עשיתי את זה כמה פעמים, לפעמים במכוון ולפעמים פחות במכוון. אבל באמת היכולת להתמקד ובכלל להיות במצב יצירתי, והמצבים היצירתיים השונים ממש ממש תלויים, במיוחד בגלל שאני עובדת כרגע על סולו, ואין לי הרבה מהזמן, אלא אם כן אני עובדת עם עין חיצונית, בחלק מאוד גדול מהתהליך בעצם לא היה לי את הגירוי הזה שקורה כשאנחנו ביחד עם קבוצה בסטודיו. אז הרבה פעמים זה צלח, והרבה פעמים זה גם לא ממש היה אפשרי. זאת אומרת, מידת הפוקוס יכולה להישמר לזמן מסוים, ואז ככל שרמת התסכול עולה, לוקח זמן להבין שהתסכול הוא לא מהתנועה או מהיצירה, התסכול הוא בעצם כי אני פשוט רעבה או עייפה מאוד. בעצם אם אני אוכל, אז אולי אני אוכל לרקוד יותר. לפעמים לוקח זמן ממש להבין. האם זה שינה את איכות התנועה הרעב הזה, את סוג התנועה? את יכולה לחשוב בהם? כן, אני חושבת ששוב, זה מידת התסכול היא זאת שמשנה. אני חושבת שככל שיש יותר תסכול, אז הטונוס שלי משתנה, החומרים שיוצאים משתנים. כן. אני רוצה לשאול שאלה אותך, ניצן. האם הרגשת שהמרחב היצירתי, התנועה או הביטוי שלו, נראים אחרת כשאת רוקדת בסטודיו לבד, או כשיש איתך שותפים במרחב? אחרת לגמרי, אחרת לחלוטין. באמת לפני כמה ימים, בסוף הרזידנסי שאני מקיימת כאן, הזמנתי כמה חברים כדי לראות רן של העבודה בתהליך ולתת לי פידבק. ומה שהיה מדהים לראות זה שכל מיני חלקים שעד עכשיו כשעבדתי עליהם לבד, הם פשוט הרגישו שהם לא עובדים עדיין, שהם לא פתורים. הם לא פתורים לי בחוויה האישית הפרפורמטיבית, הם לא פתורים ברמה הכוריאוגרפית. ברגע שהיו שם עוד אנשים והיו שם עוד עיניים שרואות, משהו פשוט נפל למקום. יש משהו, אפילו בעמדה שאני פרפורמרית וכביכול יכולה לבחור את מידת המעורבות שלי עם הקהל. אני יכולה לבחור גם להיות מאוד, מאוד מנותקת ולא מעורבת, אני יכולה לבחור כמו שקורה בעבודה עצמה, שרמת המעורבות ורמת הקשר עם הקהל הולכת בהדרגה רחבת ועולה. עצם זה שיש אנשים אחרים מסביב, מעלה את רמת העוררות.
ממש מידת הנוכחות ומידת העוררות, וגם על זה דיברנו. מידת העוררות משפיעה על מידת הרגישות החושית. נכון, נכון. ובתור פרפורמרית, שמידת רמת העוררות וממש רמת העוררות החושית שלי גבוהה יותר, בדרך כלל מהניסיון שלנו, מהניסיון שלי, אלה הרגעים שהקסם קורה. אלה הרגעים שבהם משהו מתקיים על הבמה שהוא הופך להיות באמת מרחב מחבר. מרחב שהקהל לא רק יושב וצורך entertainment, אלא שאנשים יכולים באמת לחוות משהו שנוגע בהם. אני אקח שאלה קצת עתידנית. דלית, אמרת שבאמת זה נותן לך רעיון לניסוי. אם אתם חושבות קדימה מעבר לפרפורמנס הקרוב שהתרחש בפסטיבל, כל אחת מכן אל כיווני המחקר שלכם, אתן יכולות לחשוב על מימד שאתם רוצות להגיע אליו בשלב הבא? מחשבות שאתם לא יכולות כל אחת מכן לבצע לחוד, גלית רק עם הזבובים וניצן רק בסטודיו, עם הזבובים וניצן. אני אתחיל אם אפשר. אז אחד מהדברים שמאפיין את העבודה של המחקר במעבדה שלי, וניצן הזכירה אותו למרות שאני לא ממש דיברתי עליו, זה שאנחנו חוקרים מוטיבציה דרך רמות ארגוניות שונות. אנחנו חוקרים את זה מרמת מולקולות RNA או חלבונים שמתבטאים בנוירונים בודדים, ואיפה המולקולות האלה נמצאות, איך המולקולות האלה משתנות כתלות במצב המוטיבציה, איך הן משפיעות על האופן שבו הנוירון הזה פעיל, איך הנוירון הזה מתקשר עם הנוירון הבא בתור ונוצר מעגל נוירונלי שמעביר אינפורמציה, שמשפיע על התנהגות של פרט אחד, שעובר אינטראקציה עם פרט אחר ומקבל באופן רציפרוקלי, מקבל מידע שמשפיע שוב פעם עליו ועל מה שקורה במוח שלו. ואני מאחלת לעצמי שאני אמצא את הפניות הרגשית ואת הפניות המחשבתית להגיע למעבדה של ניצן ולחשוב על השאלות שמעסיקות אותנו, על המנגנונים הביוכימיים ומולקולריים שקורים בתוך הנוירונים, שיש לנו כמה שאנחנו כבר נכנסים אליהם וחוקרים אותם, ולהסתכל עליהם מנקודת המבט שאני המולקולה הזאת, או אני נמצאת בתוך התא הזה, ואיך זה, אני בטוחה שזה ייתן לי פרספקטיבה אחרת, או גישה לשאול את השאלות, או לתכנן ניסיונות שיקחו אותנו למקומות אחרים, שהם לא להסתכל על השאלה הזאת מבחוץ, כמו שאנחנו מסתכלים במיקרוסקופ שנכנס לתוך המוח של הזבוב ברזולוציה שמגיעה אליה, להסתכל מתוך העולם של המולקולות על העולם. אז הרגשתי את זה קצת, ועד עכשיו אני חייבת לומר שעוד לא התמסרתי לרמה הזאת של דיאלוג בינינו, אבל הרגשתי אותו כשניצן עשתה לנו את התרגיל הזה עכשיו, שהחלתי להרגיש אותי יושבת המשרד שלי, עם היד שלי מונחת על השולחן, והרגשתי את היד האחרת שלי נוגעת ביד השנייה, וכשניצן התחילה לדבר עלינו בעולם, בגלקסיה, אז ראיתי את הרגשתי כמו המולקולה הזאת, שמסתכלת דרך כל רמות הארגון האלה, אז קלטתי את הפוטנציאל להיות במקום הזה, ולהסתכל במקום הזה על המחקר שלי. נהדר, זה נורא מעניין מה שאת מתארת, כי אחת החוקרות שהשתתפה בשיתוף פעולה אחר במוזיאון, אפילו אחד הסרטונים שאנחנו מראים במוזיאון, מתעד אותה, אומרת, אני מדמיינת את עצמי כמולקולה הזאת שנכנסת לגוף ומה היא מחפשת, וזה נורא מעניין שדרך המחשבה הזאת היא מאפשר מחשבה בסקלות שונות, ואני סקרנית לדעת לאן זה יוביל.
אני רק רוצה להגיד בהקשר הזה שזה מאוד מזכיר את מה שפרופסור איתן גרוס ומיכאל שחרור הולכים לעשות בסדנה שלהם בפסטיבל גם כן, שזה סוג של אסימילציה גם כן של קנה מידה, זאת אומרת הירידה לרזולוציות, מה שגלית תיארה וניצן בדרכה גם, את הירידה לרזולוציות התאיות, והתובנות המחקריות שאפשר להגיע מהירידה לרזולוציה הזאת בתוך העולם של התנועה והמעבר שלהם לתוך המחקר של איתן שהוא גם כן ביולוג מולקולרי. אז זה היה אחד מהמורים שלי כשהייתי, או המרצים שלי כשהייתי סטודנטית במכון ויצמן. וואו. הוא בא לציון גואל. ואני עכשיו חלק לוקחת מדי פעם חלק בקבוצת מחקר הזאת של איתן ומיכאל, שבאמת מתעסקים בהתנהגות של מיטוכונדריה, ואיך ההתנהגות של מיטוכונדריה בעצם משפיעה על התנועה שלנו. של מיטוכונדריה יש דינמיקה מטורפת של תנועה. היא עוברת ממצב של שקים קטנים שעוברים אסימילציה למבנה מורכב, ושוב פעם מתפרקים בחזרה. זה נשמע ממש ריסייקלינג. טל, את רוצה אולי לפתוח לשאלות של הקהל, אם יש כאלה? כאילו כן, אז אתם מוזמנים לשאול או בצ'אט, או ממש לפתוח את המצלמה והמיקרופון ולשאול אותנו. גלית, יש לי שאלה ככה קצת אולי שולית אני אגיד, אבל זה סתם מסקרנות. זבובים איזה חושים יש להם? זאת אומרת, הם רואים, אבל הם מריחים, הם כאילו מרגישים, כאילו מה, החושים האלה זה מישוש, זה, מה הסקלת החושים שלהם? לזבובים יש יכולת לחוש, להריח, פתאום. אחד מהיכולות המטורפות שלהם זה שיש להם שעריות של טעם שנמצאות לא רק על הלשון שלהם, גם על הרגליים שלהם. את זה אין לנו. יש להם יכולת להרגיש מגע, יש להם יכולת להרגיש, יש להם ייצוג חושי של התנועה של הגפיים שלהם, יש להם יכולת להרגיש כאב, יכולת להרגיש חום, קור, וחוויות שהן חוויות חיוביות, וחוויות שהן שליליות, יש להם ייצוג במוח של חוויות שהן בזיכרונות, של חוויות נעימות וחוויות פחות נעימות. זאת אומרת שאף על פי שאנחנו חושבים שהם מאוד מאוד פשוטים, יש להם ייצוג מאוד מורכב של העולם, ודברים מסוימים יותר מורכב מאשר לנו. מעניין לי לשאול רק על זה, שאלה נאיבית, מה ההבדל בין חוש הטעם לחוש הריח, דיברת על השערות האלה, כלומר איך מבדילים בין מה שקוראים להם חוש טעם, יש להם מספר טעמים מוגבל, או ש... כלומר מה ההבדל בין טעם לריח במובן הזה? אוקיי, אז קודם כל יש נוירונים שונים שנמצאים במקומות שונים לריח ולטעם. ההבדל בין ריח ולטעם זה שריח זה מולקולות שעוברות באוויר, והן נכנסות לתוך השעריות, מתמוססות, וכך הם מריחים אותם. מולקולות שקשורות בטעם מחייבות מגע של האיבר החישה עם המקור שבו הם נוגעים. אז יש להם חישה של מתוק, מלוח, חמוץ לטעמיו השונים, ריכוזים של של מתוק במלוח חריף. אגב, יש להם יכולת, האמת היא שהקולטן שזוהה, הראשון שזוהה לחישה של חום בעולם הביולוגיה, זוהה לראשונה בזבובים, וממנו הבינו שיש משפחה עצומה של קולטנים שמזהה חום, קור, ואליהם נקשר למשל החומר הפעיל בחריף. לכן כשאנחנו אוכלים חריף, יש לנו תחושה של חום, זה כי החומר של החריף נקשר לתעלה, וגורם לחישה שלה בטמפרטורה שהיא נמוכה מהטמפרטורה של בדרך כלל תעלה פעילה. אז יש להם גם חישה של חריף, וגם של מנטול, הם רגישים לקפאין, אלכוהול,
למרות שזה מער עבורם. יש כאן שאלה מהקהל, האם תוכלו להרחיב קצת על מה קורה בגילויים של שתיכן, כשמשנים חלק מהתנאים סביב, כמו קור, חום, מרחב, לחץ ועוד? זאת שאלה של אייל. אנחנו למען האמת במעבדה שלי פחות משנים את תנאים שהם אביוטיים כמו טמפרטורה, חום, לחות ולחץ. אנחנו יותר משנים את הסביבה החברתית או את הזמינות של המים ושל המזון או של פרטנרים להזדווג. אז אני לא יכולה לענות על השאלה הזאת, אבל היא סופר רלוונטית כשחושבים על השינויים האקלימיים בתקופה שאנחנו חיים בה. למרות שזה לא תחום ההתמחות שלי, אני בטוחה של העלייה המשמעותית בטמפרטורה תהיה השפעה מאוד מאוד שלילית על היכולת גם של הזבובים בטבע להתרבות, כמו גם על אורגניזמים רבים אחרים. אצלי דווקא השינוי הסביבתי קורה די הרבה, בגלל שאני ממש עובדת במרחבים שונים. מחזרה לחזרה זה יכול להיות סטודיו אחר לגמרי שמרגיש ונראה אחרת לגמרי, שלא לדבר על בין אם אני עובדת בישראל, בתל אביב, מחוץ לתל אביב, כשכל המטען, גם המזג אוויר וגם כל המטען החברתי והפוליטי והשפה, כן? כל המציאות שבה אני נמצאת שבעצם מגרה את החושים שלי משתנה. אני יכולה לומר שבסיטואציות מסוימות שיש איזשהו גירוי מתח מאוד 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 גבוה, מתגלמים ביטויים אחרים מבמקומות אחרים. יש מקומות שמרגישים יותר בטוחים, יש מקומות שמרגישים יותר לחוצים, יש מקומות שמרגישים שיש בהם יותר מרחב לבטא אינטנסיביות, שבעצם אחת התמות המרכזיות שעולות מתוך היצירה עכשיו, שגם מחבר אותי לשאלה הקודמת של טל, הייתה הנושא של הביטוי של העברה בין דורית. העברה בין דורית וספציפית העברה בין דורית בין נשים, העברה בין דורית בין הנקבות. האם יש איזשהו זיכרון תאי ותנועתי של חוויות עבר בעצם של הדורות הקודמים שמתבטאים בתוך ההתנהגות שלי היום במרחב שבו אני נמצאת. אני יכולה לומר שכן, כשאני נמצאת במקום אחד אני ארקוד שונה מבמקום אחר. אני גם סביר להניח אראה קצת שונה מבמקום אחר. השאלה של העברה בין דורית, או מה שנקרא Transgenerational Inheritance, היא תופעה מרתקת שכבר חוקרים אותה לא מעט אנשים. אנחנו באמת יודעים שחוויות של הפרט מגיעות איכשהו דרך החושים, מיוצגות במוח. האינפורמציה הזאת, אנחנו לא יודעים איך בסופו של דבר נאגרת בתאי זרע ובתאי ביצית, באמצעות מנגנונים שנקראים אפיגנטיקה, ומועברים לפרטים בדור הבא, שהאינפורמציה הזאת, שוב פעם, מה-DNA שנמצא בתוך הביצית והזרע, שיוצרים את הזיגוטה, בסופו של דבר תבוא לידי ביטוי במוח של הפרט, כדי להכין אותו להתמודד בצורה מיטבית עם הצעידה הזאת שההורים שלו צעידו אותו. נכון. איך כל זה קורה, אנחנו עדיין לא מבינים, ממש, יש לנו ככה רמזים קטנים, אבל יש הרבה מאוד עבודות בכיוון הזה. ומה שקורה כשהמטען הזה, המטען החווייתי הזה, בא לידי ביטוי בדור חדש, או בסביבה שונה או בחברה שונה, בחברה שיש בה התרחשות היסטורית, התרחשות פוליטית שונה מבדורות הקודמים,
ומתי יש התאמה וחוסר התאמה בין התבניות האלה שירשנו, לבין ההתרחשות בעצם בחברה ובעולם, שזה המקום שבו התרגול הסומטי, עבודות שבעצם ממש מתרגמות מה שנקרא re-patterning, חיווט מחדש, לתוך איזושהי עבודה שהיא יישומית, שהיא ניתנת ליישום, שדרך תנועה וריקוד ומגע ואומנות וחוויה, אנחנו יכולים גם דרך הדברים האלה בעצם לייצר כמו מין שינוי בתבניות, ואולי זה ככה, זאת התקווה שלי לצעדים הבאים ולצעדים הבאים עם גלית, לראות אם השינויים האלה באמת באים לידי ביטוי במטען הגנטי, כדי איך לומר בצורה פשוטה, שאת הדברים שאין בהם צורך יותר, שלא נעביר אותם יותר לדורות הבאים, שנשאר עם מה שיש בו צורך, ונשיל את מה שאין בו צורך יותר. רק שקשה לחזור במה יהיה צורך, זה כל ה... כן. צריך שנהיה גמישים פשוט. ניצן, יש כאן שאלה אלייך, להרחיב עוד קצת על מרחב מחבר, ומה מאפשר את התנאים שלו. מרחב מחבר, ממש את התנאים שלו. אני חושבת שסטיבן פורג'ס מדבר על זה בצורה ממש ניתנת לחיבור וליישום. בעצם חוקר שהגה את התיאוריה הפוליווגלית, שממש מדברת על הקיואים הפיזיולוגיים המאוד מאוד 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 בסיסיים, שכולנו מכירים, אני חושבת לא יודעת, להחזיק תינוק בידיים, או מלהיות בקשר עם בני אדם אחרים ולהיות בקשר עם ילדים, כשאנחנו יוצרים קשר עין, כשהאזור סביב העיניים והשפתיים, שהאזור שלנו מאיר פנים, יש סיכוי יותר טוב שאנחנו ממש נדווח על חוויה של חיבור ושל קשר ושל ביטחון. המערכת עצבים שלנו תוכל להיות במקום של רגולציה, ולא רק במקום של רגולציה, אלא במקום שבו אנחנו יכולים ממש ליצור דברים ביחד, לעומת מצבים שהם יותר מאיימים. כשאני מדברת על מרחב מחבר, בתוך העולם הזה של הריקוד והתנועה והתרגול הסומטי, וגם בסיטואציה של מופע, אני מדברת באמת על מצבים שבהם הקהל שלי לא מרגיש מותקף או מחויב אליי, אלא מצבים שבהם אני בתור כוריאוגרפית ובתור פרפורמרית כמו מזמינה אנשים להיות מסוגלים קצת לראות את עצמם בתוך מה שהם רואים, של החוויה של מה שהם צופים בו, הוא לא נשאר רק ברמת הצפייה ואולי הניסיון לפענח מה רואים, שזו בעצם איזושהי מחשבה שהיא מרחיקה וביקורתית, שגם לה כמובן יש ערך, אבל שבעצם יש איזושהי הזמנה קצת להיות בחוויה של איזושהי אמפתיה גופנית, שאני יכולה לראות את עצמי בתוך הגוף הזה שזז, והוא גורם לי אולי להיזכר, הוא גורם לי אולי לרצות לזוז בעצמי. זאת אחת הדוגמאות בסיטואציה של פרפורמנס. כמובן, סיטואציות שרוקדים בהן ביחד, אז זה עבורי המרחב הכי מחבר. אבל I'm biased. שבהם יש סינכרון בין פרטים, סינכרון דפוסים של פעילות נוירונלית, סינכרון פיזיולוגי. כן, במקומות שבהם אנחנו מרגישים שייכים, ואנחנו מרגישים אהבה, אנחנו מרגישים מוזנים בכל מיני רמות, אולי לא רק רעב, צמא והצורך שלנו להזדווג ולהתרבות, אלא גם הצורך שלנו באמת להיות חלק מתוך שבט. זה באמת צורך מאוד מאוד בסיסי שהוא יושב על הצרכים האלה. קיים הרבה מילים. הבנתי שיש גם איזשהו עניין עם סינכרון של פעילות חשמלית,
במוח. כן. בין פרטים. כן, כן. יש הרבה מאוד מחקרים דווקא בבני אדם, מחקרים שאנחנו לא דווקא יכולים לרדת לרמה התאית, אבל כשמסתכלים על דפוסים של פעילות מוחית, אז בהחלט יש סיטואציות שהן מסנכרנות, ומה שנקרא שיש הדבקה רגשית בין אנשים. תחשבו על סיטואציה שבה נמצאים במופע וכולם שרים ביחד, או בהפגנה, ויש מחקרים שמראים שמנהיג, שהוא מנהיג כריזמטי, מה שהוא יכול לעשות זה לסנכרן את הפעילות המוחית של האנשים שמקשיבים לו. וואו, שזה יכול להיות לטובה או לרעה מההיסטוריה שלנו. יש כאן שאלה של יואב שהרים את ידו, אז אתה מוזמן לפתוח מיקרופון. כן, שומעים אותי? כן. אז יש לי למעשה שתי שאלות, אחת לגלית ואחת לניצן, אבל לפני זה רציתי להעיר שעוד קשר של העבודה של ניצן למדע, זה למעשה היא תיארה תופעה קוונטית בעבודה שלה, שהיא אמרה שהמחול שלה משתנה במידה ויש צופים או אין צופים. שזאת תופעה קוונטית ידועה, שהמדידה משתנה, או התופעה משתנה במידה ומודדים אותה, צופים בה או לא. אבל בנוגע לשאלות, אז קודם כל זו שאלה לגלית שמתקשרת למה שבדיוק אמרת. תיארת את הסנכרון שקורה בנוגע לתחושת הזמן אצל הזבובים, אם הם בקבוצה או אם הם לבד. עכשיו שמעתי, אני לא יודע אם זה נכון, אבל שמעתי שנשים שגרות ביחד, יש סנכרון של המחזור החודשי אצלן. זו אותה תופעה? זה יושב על אותם מנגנונים, כן. תופעה ידועה של חיילות בטירונות במחנה 80, או שותפות. כן, ברור לנו שיש לזה בסיס הורמונלי ותקשורת של פרומונים, מנגנונית, איך זה באמת קורה, אנחנו לא יודעים. היתרון האדפטיבי של זה, היתרון האבולוציוני או האדפטיבי זה של היתרון של חיים בקבוצה, עבור נקבות של יונקים, זה שסינכרון של מחזורי הרבייה מאפשר שההריונות יהיו מסונכרנים, הלידות תהיינה מסונכרנות, ואז היכולת של הקבוצה לשמור על הפרטים ולגדל אותם ביחד, וגם ליצור מסה קריטית, שיש סיכוי שיותר יישארו בחיים ופחות יתערפו, יותר גדולה. אז זה היתרון האדפטיבי שאנחנו חושבים שיש לזה. אוקיי, תודה. והשאלה לניצן, פספסתי איזה משהו שאני מניח שאמרת, אבל אם את יכולה לחזור על זה. דיברת על זה הסרטונים או הדיאגרמות של גלית שמתארות את התנועה של הזבובים הם כמו כוריאוגרפיות, כמו הוראות כוריאוגרפיות. אבל קצת פספסתי איך את עוברת מזה ליתי, זאת אומרת, מה הקשר בדיוק? האם את ממש מנסה לשחזר את התנועה הזאת? האם זה איזושהי השראה קונספטואלית? איך פספסתי את הנקודה הזאת? אוקיי, אז באמת תיארתי את זה שכשנכנסתי לסטודיו עם החומר של גלית, לפחות בהתחלה, אז התחלתי לעבוד בשני המישורים. באמת המישור, נקרא לזה, היותר קונספטואלי, או יותר על פני השטח, ממש להשתמש בכלים קוריאוגרפיים מאוד מאוד פשוטים, של להסתכל על איזושהי תנועה במרחב. לקחתי את התנועה, ביקשתי ממנה את הקידוד של התנועה של הזבובים, והתחלתי לעשות אותה בעצמי במרחב, והתחלתי למצוא כל מיני ביטויים גופניים לזה. אני יכולה ללכת קדימה והצידה על הרגליים, אני יכולה ללכת קדימה והצידה כשאני על 4 גפיים, וזה היה בעצם איזשהו כיוון אחד, של באמת לבדוק את הסט פעולות המאוד מאוד פשוטות האלה, כל מיני אופנים שבהם אני יכולה לעשות את זה.
וגם ככה, מה החוויה שלי כשאני עושה את זה, כן? מה החוויות השונות כשאני עושה את זה? מה קורה כשאני עושה את זה עם מוזיקה מסוג אחד, עם מוזיקה מסוג אחר, איך המקצב משפיע על זה, איך ההשראה שלי משתנה עם זה, מה יותר מעניין אותי, מה פחות מעניין אותי, איזה חלקי עצמי עולים. כשאני עושה את זה עם מוזיקה אחת אני מרגישה כמו איזה רקדנית בוסנובה, וכשאני עושה את זה עם מוזיקה אחרת אז אני מרגישה כמו חיילת. זה היה כיוון אחד. הכיוון השני היה באמת להתמקד בחוויה הסומטית העמוקה, הבאמת נקרא לזה תת מודעת, כן? של כמו מין למצוא את הביטוי של הדרגתיות של בנייה של מוטיבציה אצלי. ובאמת אחד מהדימויים שעלו, ולא רק זה, היה למשל היתי הזאת. כן, למשל החוויה הזאת שדחף מצטבר כל כך הרבה לאורך כל כך הרבה זמן ולא מקבל סיפוק, עד שהמערכת נכנסת ממש כמו מין לשאט דאון כזה. כן? כמו מין שאט דאון כמו היתי הזאת שהיא אין לה עבר ואין לה עתיד. לעומת ארכיטיפים ודמויות שונות שעלו שיש בהם יותר תנועה של הסיפוק הזה של הדחפים והצרכים. כן? גם בביטויים שגלית קצת הזכירה והם באים לידי ביטוי כשאגרסיה באה קצת יותר לידי ביטוי, או כשחיבור ומעגלים של סיפוק דווקא באים לידי ביטוי, אז עלו ועולות כל מיני דמויות אחרות. ומה שעשיתי בעצם בשלב הבא, היה לקחת את שני המהלכים האלה, ולעשות להם, אנחנו קוראים לזה לשכבד, זה ליצור גם שכבתיות וגם רבדים שונים. כן, להרוג את שתי הפעולות האלה ביחד. שבעצם מה שבסופו של דבר בתוך קהל תוכל לראות, זה איך התנועה הזאת של הזבובים ממשיכה להתקיים לאורך כל העבודה, כשהארכיטיפים האלה מופיעים ונעלמים, מופיעים ונעלמים, מופיעים ונעלמים. או מתפתחים. ומתפתחים. כן. אולי אני אפריע בשאלה באמצע כדי שתמשיכי. אני רוצה להגיד משהו רק על מה שניצן אמרה על יתי, שלכאורה היא ארכיטיפ מתוסכל, אבל הוא ארכיטיפ מתפתח. תבואו למופע של ניצן כדי לראות, אבל יתי היא התחברה לקדמוניות של ההתפתחות העוברית והלרוולית של הזבובים, בחוויה שלי. ואני חושבת שגלית גם אמרתי פעם אחת שאולי לדמות הזאת של יתי היא כאילו היא נמצאת באיזושהי חוויה כזאת של תסכול וחוסר סיפוק, אבל לך בתור צופה מבחוץ להיות מסוגלת לראות אותה ולחוות אותה בעצם סיפק איזושהי חוויה מאוד מספקת בתור קהל, שזאת עוד שכבה מאוד מעניינת של משהו שמתחיל לקרות, שעדיין אין לי מספיק מידע עליו כי לא הופעתי עדיין עם העבודה הזאת, שיהיה לראות מתי הקהל מרגיש מסופק ומתי הקהל מרגיש שמשהו דווקא לא מגיע לכדי סיפוק. שאלה על הכיסוי עיניים של היתי. כמה זה קשור לחוויית היצירה שלך בהיעדר מרחב מחבר. אז אני רק יכולה לספר על זה, אני לא יודעת להגיד על זה הרבה, אני יכולה לומר שהתחלתי לאלתר בעצם מתוך הצלילה הסומטית המאוד מאוד עמוקה הזאת שהייתה, צילמתי את הכל, כן? צילמתי את כל הסשנים שעשיתי, וראיתי שהיו כמה סשנים אחד אחרי השני, שמתוך התנועה שלי שחלקה הייתה בעיניים עצומות וחלקה הייתה בעיניים פתוחות, ממש כל הזמן הרגשתי את הצורך, הייתה לי איזושהי חולצה, כל הזמן היה לי צורך לקשור את החולצה מסביב לפנים ולא לראות, והפעולה הזאת חזרה על עצמה. בתור רקדנית ובתור כוריאוגרפית, כשדבר כזה קורה, אני עושה את הצעד אחורה שממש להתבונן על זה ולהגיד, אוקיי, משהו קורה כאן. כן, יש איזשהו צורך שלי שאני לא יודעת להסביר אותו,
ודרך זה שבאתי במגע עם החומרים האלה של גלית, הוא מפעיל בי איזשהו משהו אינטואיטיבי, כן? ובעצם ככה התחלתי לעבוד עם הכיסוי עיניים. ואז היה יום אחד שהיה חורף והיה קר, והיה לי את הכובע הזה בסביבה, והיה לי את הג'קט הכחול הזה, שזאת בעצם חולצה של אימא שלי מה-80s, ולבשתי את הדברים האלה, ואז כשצילמתי את זה, אז פתאום ראיתי את הדמות הזאת. שעברתי אחר כך לעמדה המתבוננת, פתאום ראיתי את הדמות הזאת, ואמרתי, היא מסקרנת אותי, אני רוצה להמשיך לשהות איתה עוד קצת. אני חייבת להגיד שבאמת החוויה לראות אותך מכוסת עיניים ונעה בתוך עצמך היא חוויה אחרת לגמרי מאשר כשעיניים אינן מכוסות. אני אמשיך לעוד שאלה. יאל אומר שהשיתוף פעולה ביניכם מרתק. האם אפשר לרמות מידע מסוים ולייצר סובלימציה לחוויה או ההפך? טראומה, לדוגמה, לצפות את הקפה בריח של מנטול, ללבוש הרבה שכבות ולקרר מאוד את המרחב וההפך, או לגרום תעוקה ולבדוק לאן בורחים. ושאלה נוספת היא, האם את חלק מהמהלכים שלך נעשים עם שותפים? אז יש כאן כמה שאלות בעצם. אז לשאלה הראשונה של אייל, אני לא יודעת אם הייתי אומרת שאפשר לרמות, אבל אפשר ליצור אסוציאציה חדשה לחוויה. אנחנו יכולים לקחת חוויה שהיא חוויה שלילית, זיכרון שלילי, ולצמד אותו, לעשות לו rewiring עם חוויה חיובית, ולמעשה יש שיטות של טיפול היום, שמנסות להתמודד ככה עם PTSD, מדובר מעולמות של אילוף כלבים, של אילוף דולפינים, שאפשר למעשה, המוח הוא איבר הישרדות שבכל רגע נתון הוא מנסה לעשות אסוציאציה בין אינפורמציה חושית לבין מה שקורה בפועל ולחזות את זה להבא. אז אם אנחנו יודעים לצמד מחדש חוויות מסוימות עם אינפורמציה חושית, אנחנו יכולים לשנות למעשה את ההקשר. אבל לשאלה השנייה, אני לא יודעת אם הבנתי אותה נכון, אבל אני כן יכולה להגיד שביכולת שלנו לעשות במעבדה מניפולציה של הפעילות המוחית, למעשה בצורה סטרילית, מבלי שהפרט חווה את החוויה, אנחנו יכולים למעשה ליצור זיכרונות במוח של הזבוב לחוויה שלא התקיימה. זאת אומרת, ליצור ייצוג במוח שהזבוב יזדווג, או שהזבוב אכל או טעה משהו מר או מתוק, מבלי שבפועל החוויה הזאת התרחשה. אז זאת הרמה של המניפולציה, של היכולת בגנטיקה להתערב במוח של האורגניזם, שהיא מטורפת, ומצד שני דורשת גם לשמור כל הזמן על מחשבה, על האתיקה שמאחורי הדברים. האמת שהתשובה שלי הייתה יכולה להיות ממש אותו דבר, גם בתחום של התנועה והתרגול והטיפול הסומטי מתייחסים לזה בצורה מאוד מאוד דומה בעצם. כן, אבל לגבי הסובלימציה, אז יש לי אנקדוטה, סיפור ממש ממש משעשע, שקרה לי כשהייתי תלמידה למחול לפני 15 שנה. זאת הייתה הפעם הראשונה שקלטתי את התופעה הזאת של מה אני יכולה לייצר באמצעות פרפורמנס. גרתי בזלצבורג, למדתי באקדמיה למחול, היה לי בן זוג שהייתי מאוד מאוד מאוהבת בו, מאוד מאוד מחוברת אליו, ורקדתי ביצירה, שהתפקיד שלי היה, אני הייתי בתפקיד של אישה בתוך זוג, והיה רקדן אחר שהיה בתפקיד של הגבר בתוך זוג, והריקוד בינינו באמת היה מין כזה ריקוד רומנטי. ואני זוכרת שכל פעם שעשיתי את הקטע הזה איתו, כל פעם שהיינו צריכים לעשות את הקטע הזה, הבחורצ'יק הזה אפילו לא היה חבר שלי,
בבית ספר, כן? היו לנו תפקידים ביחד במופע, וכל פעם שהיינו עושים את הקטע הזה, ממש הייתי מרגישה שאני מאוהבת בו. ממש הרגשתי שאני פשוט מאוהבת בו לחלוטין. ואני זוכרת שכשקלטתי את זה, אז והבנתי, וואי, עם המחול הזה אני יכולה פשוט לייצר לעצמי כמעט כל חוויה שאני רוצה. כמעט כל חוויה, זה היה כמו קסם. אגב, לגבי הסובבים. ולגבי השותפויות שלי עם אחרים, אז בטח, בוודאי, בעבודה הזאת אני ככה לא רוצה כל כך לגלות, אני רוצה שאנשים יבואו ויראו את המופע, אבל כן אני יכולה לרמוז ולהגיד שיש הזדמנות במהלך המופע גם להיות שותפים שלי למהלך הכוריאוגרפי, וכמובן שבשאר העשייה שלי אני גם עובדת בפרויקט של שרון, ששרונה מרכזת אותו, ובפרויקטים אחרים שאני בעצם חלק מקבוצות ושותפויות. אני לא יכולה להתאפק בהקשר הזה, כאילו אני כבר יודעת שאנחנו על הזנב של הזמן, אבל כאילו אפרופו איפה שעכשיו שאלת, זה כאילו עולה בי השאלה למה בעצם הפרויקט הזה הוא סולו. כאילו מהרבה מאוד דברים שדיברת עליהם ומהרבה מאוד דברים שגלית התייחסה אליהם, כאילו באיזשהו אופן, כאילו שאלתי את עצמי האם הסולו הזה הוא איזה necessity טכני, או שזה באמת המהות של, אולי זה קשור לשלב של המחקר המשותף שלכם, או לשלב שבו את עכשיו נמצאת בתרגומים של הידע המדעי, אבל כאילו עלתה בי איזושהי שאלה לגבי באמת הבחירה לפורמט של סולו. כן, זו שאלה ממש טובה, אני מרגישה שכל הדברים שאמרתם חלק מזה, זאת אומרת, גם בגלל שידעתי שהזמנה היא בתקווה לתהליך שהוא ארוך טווח, ושאני יודעת שלוקח זמן, כן, לוקח זמן גם ליצור את הגשר ואת השפה, ולוקח זמן גם לגלות מה הרלוונטיות של העבודה שלי בתוך העבודה של גלית, ומה הרלוונטיות של העבודה שלה בתוך העבודה שלי. הבחירה ההתחלתית לעבוד כסולו הייתה טכנית, ובאופן טבעי הסולו התפתח בצורה כזאת, שכמו שאמרתי, יש איזושהי הזמנה בסופו של דבר למי שמסביב ליצור קשר, ואני ממש ממש מדמיינת את השלבים הבאים של השיתוף פעולה הזה כפעולות שנעשות או בסיטואציות של דואטים כמו הזבובים, או בסיטואציות של קבוצה. לי יש גם זווית על העניין הזה, אני חושבת שהסולו מייצר רעב ודחפים מאוד חזקים לפי מה שסיפרת, שיש לו איזו חשיבות אבולוציונית בהתפתחות של שיתוף פעולה, המקום הזה שמכיל את כל התסכולים וכל השאלות ומידת ההשוואה הוא גם מאוד חשוב, וכשהזכרת את אורך הזמן שדרוש לשיתוף פעולה, אז באמת הדברים הכי מניבים או מתמשכים במוזיאון, הוא מתרחש כבר כמעט 6 שנים, אנחנו אמנם מציגים אותו במוזיאון, אבל יש לו הרבה מעבר שכל הזמן מתרחש, עבודות דוקטורט שנכתבו מתוכו, מאמרים, שיתוף פעולה בין פרופסור מוטי פרידמן למוזיקאי אלעד שניידרמן ולדוקטור שיר שחר, שהיא גם מוזיקאית וגם מדענית, וזמן הוא ממד מאוד חשוב כדי ששיתופי פעולה באמת יצרו שפה חדשה ותחבירים חדשים, והרבה פעמים שיתופי פעולה הם תחומים בזמן מאוד קצר והם צריכים לייצר משהו, אבל אני חושבת שהמשהו הזה הוא רק נקודת זמן, שאחריה יש עוד הרבה התפתחות שיכולה לעשות, ואני חושבת שזה מרכזו וליבו של גם של הפסטיבל וגם של המוזיאון, החשיבות הזאת של התקדמות. אני חושבת נראה לי שזה הרגע לסיים. כן, כן, התארך. אם דיברנו על זמן, זה הזמן לסיים. אז תודה רבה לכולם. מי ששאל אותי
בצ'אט עניתי לכולם, אבל אני אענה גם בעל פה. מי שרוצה לראות את שיתופי הפעולה הארוכים יותר, כאן דיברנו על שיתוף פעולה צעיר, מוזמן לבקר, הסיור במוזיאון מתרחש ביום רביעי, אבל יהיו גם הרבה אחרים, אתם מוזמנים גם לכתוב לנו אם אתם רוצים לתאם משהו אחר לקבוצה שלכם, וכמובן תבואו לפסטיבל, תרשמו ללייזרים הבאים שלנו, אתם יכולים לצפות גם בקודמים, כולם מופיעים באתר. 12, 13, 14 לאוקטובר, בעזרת השם וכוח קפלן. כן. תודה רבה לגלית ולניצן, היה מרתק. תודה רבה. על הבמה. תודה. תודה רבה.